הרצאת הלמידה במפגש שפגשתי את מורן, שתכף היא תדבר, באיזה כנס, ואיכשהו דיברנו, והיא הציגה את העולם של הביטקוין, ואני לא כל כך הכרתי, וחשבתי שזה, תסלחו לי, כזה משהו סתם, ולא איזה משחק. ואז דיברתי עם רחל אבנר, אתם מכירים, ארכיטקטית, היא הסבירה לי שזה משהו שמאוד כדאי להביא לפה, וזה טכנולוגי, ויש עם זה המון עסקים וסטארט-אפים, וזה דבר שכדאי להציג פה. והחבר'ה פה הקימו, באו, ומורן בניצוחה הביאה פה חבורה של 5 אנשים שיעבירו לנו את הנושא הזה, ילמדו אותנו קצת. בהמשך אפילו הם יפגשו את הצוות של ניצן לוי, שמתעסק בנושא בנקאות, כי גם מסתבר שזה מטבע, עובר לסוחר או לא יודע מה עושים איתו. אז אני מקווה שתהנו, וההרצאה הזאת היא בעצם בהתנדבות שלהם שבאו לתת אותה. היי, בוקר טוב לכולם. אני מני רוזנפלד, אני יושב ראש איגוד הביטקוין הישראלי, וכמו שמירב הציגה, אנחנו בעצם באנו פה לדבר על ביטקוין. מה זה בעצם ביטקוין? ביטקוין הוא המטבע הדיגיטלי המבוזר הראשון בעולם. בשביל להבין מה זה אומר, צריך להבין את המשמעות של כל אחד. ושכל אחד יכול ליצור את מה שהוא יודע הכי טוב, למכור את מה שהוא יצר תמורת המטבע, ואז כשהוא צריך משהו, באמצעות המטבע הוא קונה ממי שיודע לעשות את אותו דבר. ומי שהגדיר את זה בצורה הכי טובה זה הומו סימפסון שאמר, money can be exchange for goods and services. עכשיו, הרבה דברים יכולים לשמש כמטבע, אבל בשביל שהמטבע יהיה טוב וימלא את התפקיד שלו בצורה טובה, הוא צריך שתהיינה לו כמה תכונות. קודם כל המטבע צריך להיות נדיר. אם המטבע יהיה נפוץ וקם בכמות בלתי מוגבלת, אז לא יהיה לו ערך, כי אנשים יכולים להשיג אותו גם בלי שיתנו משהו בתמורה. כן, צריך שתהיה לו איזה שם בעל הכמות שלו. מטבע צריך להיות נייד, שאפשר בקלות לקחת אותו ממקום למקום, כדי שאם אני רוצה לשלם על משהו, אני יכול לקחת את המטבע איתי. עכשיו, המטבע צריך להיות עמיד, שהוא לא מתקלה לאורך זמן, כי אחרת אם אני מוכר משהו עכשיו ואני רוצה לקנות משהו בזמן יותר מאוחר, לא רוצה שהמטבע ייעלם לי בינתיים. אני לא רוצה גם שיהיו לי הוצאות, רק להחזיק את המטבע במשך נקודות הזמן האלה. מטבע צריך להיות אחיד, שכל היחידות של המטבע הן אותו דבר, כדי שכשאני בא למכולת וקונה משהו, הוא יוכל לנקוב את המחיר באיזשהו סכום שיהיה למטבע, ולא שיהיה צריך להתחיל להסתכל מה אני נותן. כי אני למשל הייתי מנסה לשלם באמצעות יהלומים, אז כל יהלום יהיה שונה לפי הגודל שלו, הצבע, השלמות וכולי, זה מאוד קשה לתמחר את זה. מטבע טוב צריך להיות אחיד. ומטבע צריך להיות גם ניתן לחלוקה, שאפשר לחלק אותו ליחידות מאוד קטנות, כדי שלא משנה איזה כמות של איך אני רוצה להעביר, אני יכול לעשות את זה באמצעות אותו מטבע. והסיבה שאנחנו חושבים שביטקוין יכול להיות מטבע טוב, זה בגלל שיש לו את כל התכונות האלה יותר מהרבה דברים אחרים שאנחנו מכירים. כמו כל דבר אחר בעולם, הערך של מטבע נובע משיווי משקל באיזושהי מערכת דינמית של היצע וביקוש. אם משתמשים במטבע שמטרה שלו כאמצעי להעברת ערך, אז יש לו ביקוש בגלל שצריך אותו בשביל להשתמש בו. ככל שהביקוש גדל, גם הערך הכולל של כל המטבע עולה. עכשיו, את הערך של כל יחידה של המטבע אפשר למצוא בצורה מאוד פשוטה לפי הערך הכולל, שזה נובע מסך כל ביקוש של המטבע, חלקי מספר יחידות המטבע שלו מחזור. ביטקוין הוא דיגיטלי. בעלות על ביטקוינים זה לא שאני מחזיק ביד איזשהו חפץ פיזי, אלא זה איזושהי מידע דיגיטלי שלי יש לי שלה ולאחרים אין. זה מה שהופך את הביטקוינים לשלי. הדרך הרגילה שבה משתמשים בביטקוינים זה באמצעות מחשב ובאינטרנט. אני מחזיק את זה על איזשהו קובץ במחשב, משתמש בזה דרך תוכנה שיש לי, מעביר את זה לכל מקום עולם דרך האינטרנט, וכל הפעולה של זה מבוססת על קריפטוגרפיה, שזה ענף מתמטי שעוסק בהגנה ואימות של מידע דיגיטלי. ביטקוין הוא מבוזר. אין חברה ביטקוין בעם. אין איזשהו גוף כלשהו שהוא שמנפיק את המטבע ושולט בו בצורה מרכזית. במקום זה, הכל מבוסס על פרוטוקול פתוח ועל תוכנה חופשית. הניהול השוטף של המערכת מתבצע על ידי רשת מחשבים שיתופית. וביטקוין הוא הראשון.
יש הרבה מטבעות פיזיים שהשתמשו בהם לאורך ההיסטוריה, כמו זהב, כסף, צפים. היום לכל ממשלה יש מטבע משל עצמה, יש גם הרבה מטבעות דיגיטליים ריכוזיים, שזה גם הכל דרך המחשב, ויש את אושי חברה שעומדת באמצע ושולטת בכל מה שקורה שם. אבל בשביל לענות מכל התכונות שיש לביטקוין, המטבע צריך להיות גם דיגיטלי וגם מבוזר. ולפני 2008 לא ידעו איך טכנית לעשות דבר כזה, עד שבא מישהו שכינוי של הסופו של נקמוטו, ימצא את הטכנולוגיה שמאפשרת ליצור מטבע דיגיטלי מבוזר, ובגלל שהוא היה הראשון, זו הסיבה שהוא כל כך הצליח. עכשיו עוד משהו שכדאי לדעת על איך המערכת בנויה, זה שהביטקוינים נכנסים למחזור לפי איזשהו לוח זמנים שהוא קבוע מראש. המספר המקסימלי של ביטקוינים שהוא יהיה פעם זה 21 מיליון, וזה נכנס בתהליך הדרגתי. אנחנו רואים שכשהיה מערכת הטלפון ב-2009, לא היו ביטקוינים, זה התחיל, זה היה חדש. אז הביטקוינים התחילו להיווצר בקצב של בערך 7,200 ביטקוינים ליום, ככה למשך 4 שנים, עד שבלקראת 2013 קצב הייצור ירד לחצי, או 3,600 ביטקוינים ליום. ככה כל 4 שנים הקצב יורד בחצי, וככל שמתקדמים בזמן, אנחנו הולכים מתקרבים לגבול העליון הזה של 21 מיליון. עכשיו... המתוכנן מראש הקצב הזה, זאת אומרת, הגרף הזה קבוע מראש. כן, נכון. ולכן כל הגרף והקצב הזה זה קבוע מראש, זה חלק מהפרוטוקול שמגדיר את החוקים של איך למוסד הזה עובד, על התהליך שבו המטבעות האלה נוצרים בפועל, אני ארחיב קצת בהמשך. ובינתיים חשוב רק להדגיש שאני מדבר על זה שיהיו 21 מיליון ביטקוין, אבל זה לא יחידות בדידות, כלומר אפשר לעבוד עם ביטקוין בדיוק של 8 ספרות עשרוניות, כלומר שכל ביטקוין אחד מתחלק למעשה ל-100 מיליון יחידות, כך שגם אם אני רוצה לעבוד עם סכומים יותר קטנים, אני יכול לעשות את זה בלי בעיה. אוקיי, עד עכשיו זה היה קצת תיאורטי מה זה ביטקוין, אני רוצה לעשות להפוך את זה קצת יותר מוחשי מה זה אומר להשתמש בביטקוין. יש כמה דרכים לעשות את זה, יש תוכנות על המחשב שאפשר להתקין ולהשתמש בביטקוין, אבל מה שכנראה הכי זמין והכי נגיש זה באמצעות אפליקציות למכשירים סלולריים. למשל יש לנו דוגמה מאפליקציית אנדרואיד שנקראת מיסיליום, הולכים לפלייסטור של גוגל, מתקינים את האפליקציה, ואז המכשיר הסלולרי השני הופך בעצם לארנק ביטקוין, שמכיל בתוכו את המידע הדיגיטלי שנותן לי גישה לביטקוינים, וברגע שיש לי את זה אני יכול שאנשים יתחילו לשלוח לי ביטקוינים. אז הדבר הראשון שאני רואה זה את המחרוזת הזאת פה, שזה הכתובת ביטקוין שלי. זה מקביל למספר חשבון בנק. אם מישהו רוצה לשלוח לי ביטקוינים, אז הוא צריך לשלוח למעשה לכתובת הזאת. והדרך אני יכול לגשת לזה זה באמצעות ה-QR קוד, שאפשר לסרוק אותו וככה להגיע לכתובת. הדף הראשי של אותה אפליקציה מראה לי כמה ביטקוינים יש לי. אם אני רוצה לשלוח ביטקוינים למישהו אחר, אז אני לוחץ על send, אני קובע למי אני רוצה לשלוח ואיזה סכום, לוחץ על send וזהו, זה נשלח. תוך כמה שניות כבר הפעולה הזאת שהעברתי ביטקוינים למישהו אחר עוברת ברשת ומעדכנת כל המחשבים שמתפעלים את המערכת. עוד עמוד שיש לנו באפליקציה הזאת זה ההיסטוריה של הפעולות, שאני יכול לראות כל הפעולות שבהן קיבלתי ביטקוינים או שבהן שלחתי, ואחת מהמסברה לפי הכתובת ביטקוין ולפי איזושהי תווית שנתתי, כן, אם יש איזשהו מישהו שאני עובד, אני יכול לכתוב את הביטקוין שלו, לתת לו איזשהו שם, וכשאני מסתכל כמו נראה שקיבלתי 3 ביטקוין מאלמוני קושי. כן, אוקיי, בסדר. אז הבנו בכלליות מה זה ביטקוין, דיברנו טיפה איך משתמשים, אבל למה בכלל זה טוב? למה אנחנו צריכים את זה? אז אני אוהב לומר שביטקוין הוא בדיוק כמו הכסף שאנחנו מכירים, רק יותר טוב. בגלל שהוא יותר טוב מתבטא ברשימה מאוד ארוכה יתרונות שיש לו על פני המערכות הכספיות והבנקיות שאנחנו מכירים כיום. עכשיו, בראש ובראשונה עומד העיקרון של גם פילוסופי, אבל גם יש לו הרבה משמעות פרקטיות, שבשביל להשתמש ביטקוין לא צריך לסמוך על צד שלישי. אנחנו לא צריכים ממשלה שתנפיק את הכסף, אנחנו לא צריכים בנק שבו אנחנו שומרים את הכסף שלנו,
אלא כל המערכת היא מבוזרת ובשליטה בו זמנית של הרבה גורמים שונים, ואני בשביל להשתמש בזה לא צריך אף אחד. אני יכול בעצמי להתקין ארנק על מחשב שלי, שרק לי יש גישה למידע רלוונטי, ולהשתמש בזה. וזה למעשה נותן לאנשים הרבה יותר עצמה אישית, ודרך להתנתק מהתלות בגורמים חיצוניים, כי ברגע שאנחנו תלויים במה שנותנים לו יותר מדי כוח, הוא יכול לנצל גם את הכוח הזה לרע. עכשיו באופן יותר מפורט, עם ביטקוין מאוד קל לקבל ולשלוח את הכסף. אם יש מישהו בצד השני של העולם, אני יכול בכמה לחיצות עכבר, לשלוח לו איזה סכום שאני רוצה, סכום קטן, סכום גדול, אני יכול לעשות את זה כמעט ללא עמלות. אין פה סינגל פוינט אפל, רק שנקודת קשר יחידה, משהו שאם הוא נופל, אז המערכת מפסיקה לעבוד, כי הכל מבוסס על עבודה סימולטנית של עשרות אלפי מחשבים ברחבי העולם. ביטקוין הוא בסיס שלו מאובטח, מבוסס על חתימות דיגיטליות, ובניגוד לדברים אחרים שמבוססים על סיסמאות שאפשר גם לגנוב, פה כל עוד אני שומע שרק יש את המפתחות הקריפטוגרפיים שלי, רק אני יכול להשתמש בכסף שלי. ההיצע של ביטקוין הוא מוגבל. כמו שדיברתי, יש חסר מיליון על כמות ביטקוינים שהוא אי פעם, שזה מגן עליו מפני שחיקה בערך. בניגוד למטבעות ממשלתיים, שככל שמדפיסים הם יותר ויותר, ככה הערך שלהם יורד. גם אין בביטקוין ביטולי עסקה, שזו איזושהי בעיה שאר העסקים מתמודדים איתה. ביטקוין הוא מטבע בינלאומי, האם אפשר לשמש בו בכל העולם, לשלם לכל מקום, וזה גם חוסך את הצורך בהמרות, וזה גם משהו שיכול לתת מענה למדינות שהכלכלה שלהן קטנה וחלשה מדי, כדי שיהיה להם מטבע משל עצמם. וביטקוין הוא סאודונימי. מה שזה אומר זה שהעבודה ברשת הביטקוין לא מבוססת על הזהות האמיתית של האנשים, אלא לפי איזה שהם כינויים, איזה שהם מחוזות קריפטוגרפיות, שזה משהו שמקל מאוד על לשמור על פרטיות. ומצד שני, ספר החשבונות שבו מתואר כל הפעולות שקרו ברשת הביטקוין הוא פומבי, ככה שכל אחד יכול לוודא ולראות שהכל פועל בצורה תקינה, והכל מאוד שקוף. ולסיום, יש גם הרבה יישומים טכנולוגיים מתקדמים שמשתמשים בטכנולוגיה של הביטקוין, שזה עוד דרכים יותר חכמות להשתמש בכסף, כמו חשבון שהוא באופן אוטומטי יש לו ריבוי של מורשי חתימה, כל דברים כאלה, וגם יכולות להשתמש באותם רעיונות לדברים שהם לאו דווקא כסף, אבל נהנה מכל אותם יתרונות. אבל למרות כל היתרונות האלה, צריך לזכור גם כמה מהאתגרים שקיימים כרגע בפני מי שרוצה להשתמש בביטקוין. קודם כל, היום עדיין ביטקוין הוא אינו בשימוש מאוד רחב. התכונה שלא ציינתי של מטבע שהוא צריך בשביל שיהיה טוב, זה שהוא יהיה בשימוש שוטף, שישתמשו באמת במטבע במקומות. וביטקוין זה עדיין לא שימוש מאוד נרחב, יש לזה כמה השלכות. קודם כל, לפעמים באופן פרקטי יהיה צורך בהמרה למטבע המסורתי. אם למשל אני משלם איזשהו בעל עסק בביטקוין, אבל הוא הספקים שלו מקבלים רק שקלים, אז הוא יצטרך את אותם ביטקוינים להמיר לשקלים, וזה מפחית קצת מהיעילות של התהליך. וזה גם גורם לכך שהשער הוא מאוד תנודתי, והשער מבוסס כרגע יותר על סברות מה יקרה בעתיד, מאשר על השימוש ביטקוין קיים בפועל, זה גורם לשער להיות תנודתי, שזה גם מקשה לשימוש בו. המעמד החוקי של ביטקוין עדיין לא מאוד ברור, נדבר על זה לטיפה בהמשך, אבל עסקים שרוצים או להשתמש בביטקוין, לתת שירותים שקשורים בביטקוין, נמצאים במצב של ערפול שלא יודעים בדיוק איך להתייחס לבחינת הרשויות והחוק, שזה גם מקשה על זה. עכשיו, התשתיות של התוכנה שמתפעלות את ביטקוין הן עדיין לא מפותחות לגמרי, כלומר ביטקוין היא איזושהי פלטפורמה מאוד גמישה שיש לה הרבה מאוד יכולות, אבל בשביל לממש את זה צריך גם את התוכנות שבסרטים כמו שקלות עם מערכת, יש כבר תוכנות שעושות כל מיני דברים, אבל המצב עדיין לא מושלם, יש עוד הרבה מה להשתפר. ואחת ההשלכות של זה, זה שלהבטח את ענקי הביטקוין שלנו, זה לא לגמרי טריוויאלי. אפשר לעשות את זה מי שרוצה, אבל זה דורש טיפה מאמץ, ומי שלא עושה את העוד צעד הזה, נמצא בסכנה שיגנבו לו את הביטקוין. והתופעה הזאת גרמה לכך שהרבה אנשים מעדיפים להפקיד את הביטקוינים שלהם איזשהו צד שלישי, שזה גם מסוכן, וזה מכניס אותנו לסעיף הבא, שגם הסביבה העסקית פה היא לא מאוד בשלה. כמו בניגוד למערכות המסורתיות,
שיש לנו בנקים שכבר קיימים מאות שנים וכבר יש לנו איזושהי ראיות הזה שכנראה שהם ממשיכו לפעול, פה כל העסקים שקיימים בתחום הביטקוין, שנותנים שירותים ומנסים לגשר על הפער שקיים כרגע בעולם התוכנה, הם עדיין לא בשבילים, עוד לא צברו מוניטין, וזה גורם להרבה תקלות, כמו עסקים שהפקידו אצלם ביטקוינים למשמרת, הם בסוף פשטו את הרגל וכל הביטקוינים הולכים לאיבוד. בסדר, אז עד כאן זה בגדול מה זה ביטקוין, למה כן, למה לא. אני רוצה לעבור עכשיו לחלק השני של הארץ. תיקון, יש לי פה עוד חלק. כן, איך למעשה כל המערכת הזאת עובדת? אז המערכת מבוססת על שלושה מרכיבים עיקריים. הראשון זה איזשהו מבנה נתונים שמגדיר פעולות ביטקוין, שהן מייצגות מי הבעלים של ביטקוין בכל רגע נתון, ואיך הביטקוינים עוברים מצד א' לצד ב'. המרכיב השני זאת רשת מחשבים שיתופית, של עשרות אלפי מחשבים ברחבי העולם, שכל אחד יכול להתקין מחשב תוכנה, קוד פתוח, ולהצטרף לצומת ברשת הזאת. התפקיד של המחשבים האלה זה להפיץ, לשמור ולאמת את הפעולות ביטקוין שמתבצעות. והרכיב השלישי, זאת מערכת של הוכחת עבודה חישובית שקרויה קריאה, שיש לה שתי מטרות. מטרה אחת זה לסנכרן את פעולות הביטקוין שמתבצעות ברשת, והמטרה השנייה זה לקבוע את ההנפקה הראשונית של המטבעות. עכשיו נרחיב טיפה על כל אחד מהרכיבים האלה. קודם כל זה איזושהי ויזואליזציה של רשת הביטקוין, אשר במחשבים מחוברים ביניהם דרך האינטרנט, כל מחשב יכול להצטרף אליה. ברגע שמישהו יש לו ביטקוינים והוא רוצה לשלוח אותם למישהו אחר, זה יוצר פעולת ביטקוין ומפיץ אותה ברשת, ואז כל הרשת מכירה את הפעולה, מוסיפה את זה לספר הפעולות של הביטקוין, של הרשומה של כל מה שקרה אי פעם. ומחשבים כמובן מאמתים שפעולה הזאת באמת תקינה, ושומרים אותה לאורך זמן שאני יודע שהיא הייתה קיימת. והצוותים ברשת מסדרים את כל הפעולות האלה לתוך איזשהו מבנה נתונים שנקרא שרשרת הבלוקים. שרשרת הבלוקים נראית בערך ככה, כשמה כן היא שרשרת של בלוקים. כל בלוק הוא למעשה איזשהו אוסף של טרנסאקציות, של פעולות. למעשה את כל הפעולות שקורות, מאגדים כל פעם קבוצה מסוימת לתוך בלוק, ובממוצע כל 10 דקות מוסיפים בלוק נוסף עם עוד פעולות לשרשרת. עכשיו כל בלוק מכיל איזשהו אזכור לבלוק שהיה לפניו בשרשרת, וזה למעשה מה שיוצא את השרשרת עצמה. וכאמור, הרכיב הפעיל בבלוקים זה הטרנסאקציות. עכשיו כל טרנסאקציה מגדירה מעבר של ביטקוינים ממקום אחד למקום שני. הפעולה מורכבת מקלטים ופלטים. הקלטים מגדירים מאיפה הגיע הכסף, מאילו כתובות ביטקוין, והפלטים מגדירים לאן אותו הכסף עובר. עכשיו, בשביל שטרנסאקציה תהיה תקינה, כל אחד מהקלטים חייב להיות חתום דיגיטלית על ידי הבעלים של הכתובת שמנה ביטקוינים מגיעים. כלומר, אם אני רוצה עכשיו, יש לי שני ביטקוינים באיזושהי כתובת ואני רוצה לשלוח אותם, אז אני יוצר פעולה שמגדירה לאן הביטקוינים האלה עוברים, ואני צריך לחתום עליה עם המפתח הפרטי שיש רק לי שמאשר את הפעולה הזאת. עכשיו, אז אני אדבר קצת על עניין הקריאה. הקריאה, כאמור, יש לה שתי מטרות. המטרה הראשונה זה לקבוע את החלוקה הראשונית של המטבעות. עכשיו, מה זה אומר? ביטקוינים, למרות שזה הכל דיגיטלי, זה מוגדר יפה, זה טכנולוגיה, בסופו של דבר הביטקוינים עצמם זה איזה שם רכוש. מישהו צריך להיות הבעלים שלהם, ובמיוחד כשהם נוצרים לראשונה, אז מישהו צריך להיות הבעלים שלהם, ושאז הוא יוכל להחליט אם הוא רוצה להביא אותם הלאה. ושאלת השאלה, איך נקבע מי יהיה הבעלים של אותם ביטקוינים? אז אפשר לחשוב על כמה אפשרות. אפשר להגיד שמי שהמציא את ביטקוין, הוא זה שיהיה הבעלים של כל הביטקוינים. אבל זה כמובן לא הוגן. אמרנו שאנחנו רוצים מטבע שיהיה מבוזר, לא ששייך לאיזשהו מישהו מסוים. אנחנו יכולים לנסות לחלק את הביטקוינים באופן שווה לכל האנשים בפני כדור הארץ. זה היה יכול להיות אולי מאוד יפה. העניין שבשביל לעשות את זה, צריך איזושהי סמכות פיזית שתבדוק את האנשים, את התעודות זהות שלהם, או לא יודע מה, ותחלק להם את הביטקוינים.
אבל אם אנחנו רוצים מטבע שיהיה מבוזר ודיגיטלי, אז אותה סמכות פיזית שעושה את זה לא בדיוק אפשרית. שאל עכשיו לכל מיני דברים, כמו לפי מופעים של תוכנת הביטקוין, לפי כתובות IP, אבל זה גם דברים שאפשר לשכפל, שאפשר לעשות מניפולציה, שנמצאים באיזושהי שליטה ריכוזית, ואפשר עכשיו אולי עוד רעיונות, אבל לכולם יש בעיות כאלה ואחרות. אבל הדרך שנמצאה, שהיא הכי הוגנת והכי טהורה והכי מדידה, זה הוכחת עבודה חישובית. כלומר, מי שרוצה, משתמש מחשב שלו לבצע איזשהם חישובים, לא משנה בכלל מה זה החישובים, אלא רק שיהיה מוגדר איזה חישובים מאפשרים לקחת חלק בזה, והפרוטוקול של ביטקוין בנוי כך, שביטקוין הם חולקים באופן יחסי בגלל מי שעושה את החישובים האלה. וכאמור, זה משהו שהוא דיגיטלי לחלוטין, כלומר אפשר באופן אלגוריתמי לראות מי ביצע את העבודה הזאת, ואין פה אפליה בין אנשים, כל אחד לפי כמות המשאבים שהוא תורם להצטרף לחישובים במערכת, כך הוא מקבל. וכמובן יש פה תקורה מאוד נמוכה, בגלל שלעשות את החישובים האלה זה קשה, לוודא שחישובים בוצעו זה קל. לכן לא הרבה מתבזבז פה מעבר לעבודה עצמה. עכשיו זה עדיין לא פתרון שהוא לגמרי מושלם. אם היה אפשרי, כנראה שהייתי מעדיף את העניין שלה לחלק באופן שווה לכל אנשים, אבל חשוב להבין שלא צריך שהחלוקה תהיה מושלמת, צריך שתהיה סדרה שהיא טובה, אבל בסופו של דבר כל ביטקוין נוצר פעם אחת, והוא יעבור ידיים עשרות פעמים, ובסופו של דבר מי שיהיה לו ביטקוינים, זה לא מי שקיבל אותם כשנוצרו, אלא מי שיודע ליצור ולשמר ערך. לכן זה לא קריטי שהחלוקה הראשונית תהיה מושלמת, אלא מה שצריך, הדרך הזאת שזה חלוקה לפי הוכחת עבודה חישובית, זה הדבר הכי טוב שמצאו, זה מספיק. כן? מה זאת אומרת, מי שיש לו מחשב יותר חזק, אז הוא יכול לייצר את הביטקוין? אז קודם כל, רק ששאלות עדיף שנעשה בסוף, כשנעשה פעם של כמה מאיתנו, אבל בקשר לשאלה האם מישהו עם מחשב יותר חזק יכול ליצור את הביטקוינים, אז כן. אבל אני אגיד עוד שנייה למה זה קורה, מה זה אומר בפועל. אני רק אגיד קודם את התפקיד השני של הקריאה, שזה הסנכון של הפעולות שמתבצעות. במטבעות דיגיטליים בכלל קיימת איזושהי בעיה שנקראת ניצול כפול, או double spending, שזה בגלל שמידע דיגיטלי אפשר בקלות לשכפל, אז הבעלים של המטבע יכול לנסות עם אותו מטבע לשלם בו זמנית לשני מקומות שונים, שזה כמובן משהו שלא אמור להיות אפשרי. עכשיו, פתרונות ריכוזיים לבעיה הזאת קיימים, זה לא בעיה, עושים איזשהו שרת שעוקב אחרי כל פעולות, עושה סדר, קובע איזה פעולה נכנסת, איזה לא, ומוודא שהן כפילויות. אבל רצינו מערכת שתהיה מבוזרת, והפתרון המבוזר הראשון שהמציאו לבעיה שנצטרכו במטבע דיגיטלי, זה היה שרשרת הבלוקים, שהומצאה ב-2008 על ידי סטושי של נקמוטו, שהרעיון הבסיסי שלה זה שמחשבים ברשת מצביעים, עושים איזשהו וורטינג, מה סדר האירועים שלדעתם נכון, והמשקל של ההצבעות שלהם נקבע לפי כוח החישוב שהם עושים. זה מביא למצב שבשביל להוציא את המערכת מסנכרון, התוקף צריך שיהיה לו יותר כוח חישובי מלכל שאר הרשת. ומכל מיני ניתוחים כלכליים אפשר להגיע למסקנה שלא סביר שזה יהיה. עכשיו, מבחינת החומרה שבה משתמשים לעשות את הקריאה הזאת. קודם כל, הקריאה בביטקוין זה איזשהו חישוב מאוד מסוים של פונקציית הש שנקראת 956. הביצועים שאיתם מודדים את כמה החישובים עכשיו עושה, נמדד במגה הש לשנייה, כל הש לביצוע פעמים של אותה פונקציה. אז לפי זה אפשר לדעת כמה כל מחשב עושה. עכשיו אפשר להשתמש בסוגים שונים של חומרה לעשות את החישובים. פעם השתמשו ב-CPU, במעבדים הרגילים של מחשבים, אבל המעבדים, בגלל שהם מאוד ג'נרל פרפוס, יודעים לעשות הרבה דברים, אבל לא טובים באף אחד מהם, עם משקע של נגיד $1,000 בחומרה, עם CPU אני יכול להגיע נגיד ל-10 מגש לשנייה. שלב יותר מוכר עברו לעבור לשימוש בכרטיסי מסך, שהם הרבה יותר מקבילים ולכן הרבה יותר מוקמים לביצוע הפעולה הפשוטה הזאת,
אז אם אתה השקעה עם GPU אפשר להגיע נגיד לאלף מגש לשנייה. אחרי זה עברו גם ל-FPGA, אבל היום משתמשים ב-AC, בשבבים ייעודיים, שכל מי שהם יודעים זה רק לבצע את החישוב של הפונקציה הזאת. כל מה שאתם עושים את זה הרבה יותר טוב, עם אותה השקעה של אלף דולר, אפשר להגיע היום לאיזה 300,000 מגש לשנייה. אז עכשיו בקשר לשאלה מקודם, אז כן, מי שיש לו מחשב יותר חזק יכרה יותר, אבל כיום זה כבר לא לפי איזה מחשב היה לך מקודם, כי אתה צריך מחשב יהודי, אתה צריך להשקיע משאבים בלקנות את אותו ציוד, וכן, מי שמשקיע יותר משאבים מקבל יותר. זה הרעיון פה לא ליצור קומוניזם, אלא ליצור משהו שיותר הוגן, שיהיה בפרופורציונלי. בסדר, אז עכשיו, אחרי שהבנו קצת מה זה ביטקוין, איך עובד, אני רוצה לעבור לחלק השני של ההרצאה שמדבר על מה המצב של ביטקוין היום בשטח, אנחנו באמצע 2014. אני אדבר על כמה נושאים, שהראשון זה הטכנולוגיה. אז למעשה הטכנולוגיה של ביטקוין, כל הפעולה של המערכת, מבוססת בעיקר על תוכנת הביטקוין המקורית שנקראת ביטקוין קור, שכרגע אנחנו משתמשים בגרסה 0.9 שלה שיצאה במרץ 2014. התוכנה הזאת גם הופכת את המחשב שלה מותקנת לצומת ברשת הביטקוין, והיא גם מאפשרת למי שמשתמש בה לנהל ארנק ביטקוין, להשתמש בביטקוין. אבל בשביל להשתמש ביטקוין לא חייבים את אותה תוכנה, יש הרבה תוכנות שונות שמאפשרות לנהל ארנק ביטקוין, אנחנו רואים פה כמה דוגמאות שלהן, והתוכנות האלה שונות גם מזו ביכולות שלהן, בנוחות, בביצועים וברמת ההבטחה של האפשרות. בנוסף לתוכנות למחשב, יש גם אפליקציות למובייל, אנחנו רואים פה כמה דוגמאות. במשך תקופה מאוד ארוכה היה לאפל איזשהו קטע נגד ביטקוין, ולכן לאייפונים זה פחות הסתדר, והשתמשו בעיקר באפליקציות לאנדרואיד. לאחרונה זה מתחיל להשתנות, אפליקציה קיאת בשיטת המדיניות שלהם, אפליקציה הראשונה לאייפון הייתה קוין פוקט, אנחנו כנראה נראה עוד אפליקציות לאייפון בהמשך. עכשיו בנוסף לארנקים כאלה שמותקנים על משהו כללי כמו מחשב או סמארטפון, יש גם ארנקי חומר שזה כל מיני רכיבים ייעודיים שנועדו לשמש כארנק ביטקוין. אחת הדוגמאות זה פייפר, שבאמת זה לא בדיוק ארנק חומרה, אבל זה מכונה להדפסת ארנקי נייר. אפשר לשמור את הביטקוינים על דף נייר, וזה דרך נחמדה לעשות את זה. יש את הטרזור, שזה ארנק חומרה שמחובר למחשב, שמכיל בתוכו את המפתחות וחותם על פעולות. זה אפשר להגיע לרמת האבטחה הרבה יותר גבוהה מאשר למחשב, בגלל שזה סביבה הרמטית, כך שגם אם רוצים לי למחשב, עדיין הביטקוינים של ביטוחים כאן מפתחות בתוך הטרזור. יש גם פרנקוין, שזה משהו שאולי לעתיד היותר רחוק, שזה איזשהו כרטיס דק שגם משוגש לו בתוך הביטקוינים. עכשיו הזכרתי שיש את תהליך הקריאה, שמבוצע כרגע על ידי שבבים יהודיים. יש כמה חברות שמייצרות מכונות שמבוססות על אותם שבבים ומבצעות את תהליך הקריאה. יש פה כמה דוגמאות, יש גם את סמודוליסטק של ישראל. ואומרים שחיקוי הוא הצורה הקנה ביותר של חנופה. אז אם לשפוט לפי זה, ביטקוין זוכה להרבה מאוד חנופה. אמרנו שביטקוין הוא מטבע דיגיטלי מבוזר הראשון, אז שהוא יצא כמו עוד כמה מטבעות על רעיון דומה. חלקם מבוססים אחד אחד על תוכנות של ביטקוין, חלקם עם כל מיני שינויים. כרגע בולט ביניהם זה לייטקוין, יש פה כמה דוגמאות לכמה פחות בולטים, ואם קוראים את כולם אז יש כמה מאות כאלה. ביטקוין זה לא רק מטבע, אמרנו שזה המטבע הדיגיטלי המבוזר הראשון, אבל באותה טכנולוגיה אפשר להשתמש גם לייצוג דיגיטלי מבוזר של נכסים פיננסיים שירותיים, כמו מניות, אגרות חוב, קניין פיזי חכם, חוזים וכו'. אז יש כמה מערכות שמבוססות על רעיונות דומים לביטקוין ומאפשרות את זה. כמה דוגמאות לכך זה Colored Coins, Ripple, MasterCoin ו-Ethereum. נעבור לשימוש בביטקוין בעסקים. אז כיום היקף התשלומים עבור שירותים ומוצרים בביטקוין
זה $1 מיליארד בחודש. עכשיו, עסקים שמכבדים ביטקוין, יש כ-200,000 ברחבי העולם, בארץ כ-300. אנשים שמשתמשים בביטקוין, יש כ-2 מיליון. עכשיו, כל המספרים פה הם הערכות, כי מאוד קשה לדעת את המספרים מדויקים, מי שמשתמש ביטקוין לא חייב להגיד, תספר לנו על זה. עסקים שמקבלים ביטקוין יש מכל הסוגים, כל מוצר או שירות שאתה לא יודעתם, יש גם מישהו שמחר אותו בביטקוין, אבל בנוסף להרבה עסקים יותר קטנים, יש גם הרבה עסקים גדולים ומוכרים, שהכרנו גם עוד מלפני שביטקוין היה קיים, שמקבלים ביטקוין, ובואו בחרבים כמה דוגמאות שלהם. הרבה מהעסקים שמקבלים תשלום בביטקוין לא עושים את זה לבד. יש חברות שמתמחות בלתת שירותי סליקה לעסקים מקבלים ביטקוין. הידוע הוותיקים בהם זה ביטפיי, יש גם קוינבייס שהם די גדולים. יש עוד כמה חברות שעוד ספציפית לתת כל מיני שירותים שקשורים לביטקוין. יש גם הרבה חברות שקיימות עוד מלפני ביטקוין ונותנות כל מיני פתרונות סליקה. שעכשיו התחילו לעשות אינטגרציה של ביטקוין למערכות שלהם, זה כל מי שאנחנו רואים פה, ככה שמי שמשתמש באחד מהדברים האלה יכול באופן מיידי לאפשר את היכולת לקבל של ביטקוין. ובנוסף לעסקים שמקבלים את השם בביטקוין, יש גם הרבה ארגונים ללא מטרת רווח שמקבלים תרומות בביטקוין. נעבור להסתכלות על ביטקוין כהשקעה. השווי שוק של כל הביטקוינים שקיימים כיום זה 7.6 מיליארד דולר, שזה בגלל שיש 12.9 מיליון ביטקוינים, שהשער של כל אחד מהם היום זה כבר $570, משתנה כבר לפעמים. הנפח שבו סוחרים בביטקוין מול מטבעות המסורתיים באזורות ברחבי העולם הוא כ-2 מיליארד דולר בחודש. ופה אנחנו רואים את ההיסטוריה של השער בגרף לוגריתמי, את השער שניקח מזירת ביטסטמפ, אז הגרף מתחיל כשהזירה קמה, אבל בעיקרון כשביטקוין התחיל לפעול, לא היה לו ערך, הוא פשוט היה משהו שקיים ולא דיברו בכלל הערך שלו. פעם הראשונה שדיברו על איזשהו ערך לביטקוין, זה היה 10 סנט לכל ביטקוין. ומאז הוא עלה קצת, כיום אנחנו עומדים על כ-$600 לביטקוין, גיבול של כ-600,000. אז אנחנו רואים פה בגרף את מגמת העלייה, אבל תוך כדי מגמת העלייה אנחנו רואים גם את התנודות המאוד גדולות, שזה גם תנודות מקומיות וגם לפעמים איזה שבועות שנוצרות, שזה כמובן לא נעים, זה מקשה לשימוש במטבע והתייחסות לב כאיזושהי יחידה למדידת ערך. אבל זה חלק מהתהליך, ככה מתנהגים שווקים, לפעמים רבים עולים, לפעמים יורדים. גם כרגע, ביטקוין זה שהוא מאוד ספקולטיבי. יש לביטקוין איזשהו ערך יסודי שנובע מהשימוש בו בפועל, שכיום נגיד כמה עשרות דולרים, אבל גם יש אמונה שבעתיד ביטקוין יתפוס יותר, יגיע ביותר שימוש, ואז גם הערך שלו יותר גדול. אז בגלל שאנשים רוצים להרוויח, בגלל שאשר יהיה לבעתיד, קונים ביטקוין היום, וזה גם מגדיל את השער. וכרגע רכיב מאוד גדול מהערך של ביטקוין נובע מתוך הספקולטיבי, ולכן זה גם מאוד נודעתי, כי הספקולציה יכולה כל הזמן להשתנות. כלומר, ככל שנתקדם בציר הזמן, ביטקוין יותר יתבסס ויהיה אחוז יותר גדול מהערך שלו יהיה השימוש בו בפועל, כך גם נודעתיות קטן. וכמובן גם אפשר לדבר על זה, שבאמת יש גם אנשים שהשקיעו בביטקוין בשלב מוקדם, עכשיו אנחנו עדיין בשלב מוקדם למי שתוהה, והרוויחו מזה. וזה דומה לכל חברת סטארט-אפ שמי שמאמין בה בתחילת דרכה, מאמין ברעיון, מאמין באנשים ומשקיע בה, יכול להרוויח מזה, והדבר גם עם ביטקוין. עכשיו המקור בשביל בפועל לקנות ולמכור ביטקוין, כל המסחר זה מתבצע באיזשהם זירות מסחר ברחבי העולם. יש פה אזכור לשם קלון של אמפטי בוקס, שהיו במשך תקופה ארוכה זירת הביטקוין הכי גדולה בפעם משמעותית, ואז היו להם הרבה בעיות, הם קרסו, הביאו את הכסף שהופקד אצלם, והמסחר עבר לכמה זירות אחרות, כרגע הביטסטמפ היא הכי בולטת, יש גם כל מיני פלטפורמות שמאפשרות מסחר שוליים לביטקוין וכולי.
עכשיו, מעבר לאותן זירות מסחר, יש אפשרות נוספות למי שרוצה לקנות ביטקוין. יש כספומטי ביטקוין שמפוזרים בחבר העולם. בישראל יש לנו כבר שניים שבהם אפשר לבוא משטרות מזמן לקנות ביטקוין, או להפך. יש כל מיני חברות שעושות בהעברת כספים, נותנים שירותים גם שקשורים לביטקוין. ויש כל מיני קרנות השקעות שנותנות ETF'ים של ביטקוין, קרן שהיא צמודה לביטקוין. ככה אפשר להשקיע בביטקוין תוך שימוש במשקים המסורתיים של מסחר מניות. ובנוסף להשקעות בביטקוין עצמו, יש גם השקעות בעסקים בתחום הביטקוין. הרבה מה שציינתי קודם זה כל מיני חברות סטארט-אפ שקיבלו השקעות מכמה מהקרנות VC הגדולות בעולם, שהרבה מהן מאוד מתעניינות בביטקוין. ויש לנו גם את קבוצת ביט אנג'לס, שזאת קבוצה של משקיעי אנג'לס, שקמה במיוחד בשביל להשקיע בעסקי ביטקוין. אוקיי. למעשה מה שמאפשר את כל הצמיחה העסקית של ביטקוין ואת כל האטרקטיביות שלו של ערכי השקעה זה... בסדר, אני אמשיך לדבר בינתיים. אז מה שמאפשר לכל זה לקרות זה קהילת הביטקוין של אנשים שמאמינים בביטקוין, תומכים אותו, מקדמים אותו. ובקהילה הזאת יש לה כמה מוקדים. זה בעיקר טקסט, מוקד הקהילה הכי גדול של ביטקוין זה פורום הביטקוין הבינלאומי, ביטקוין.org, שיש בו כיום 360,000 חברים, שכתבו בינתיים 310,000 שרשורים עם 7.5 מיליון תגובות. יש גם סאב-רדיט של ביטקוין עם 120,000 קוראים. עכשיו, יש הרבה פעילות של ביטקוין בפייסבוק. יש קבוצות שקמות בכל העולם כל מיני מטרות. כמה מהקבוצות הגדולות זה בארגנטינה עם 4,800 חברים. בישראל יש כנראה את קבוצת ביטקוין השנייה הגדולה בעולם במספרים אבסולוטיים עם כ-4,050 חברים. יש גם קבוצות פייסבוק גדולות בסינגפור ובאיטליה. מעבר לקבוצות המרכזיות של כל מדינה יש גם הרבה קבוצות שעוסקות ב... אז מסוים, למשל בישראל, יש לנו כמה עשרות קבוצות בפייסבוק של ביטקוין, כל אחת מתעסקת בטעם קצת אחר. כל הפורומים והפייסבוק והאינטרנט וזה זה נחמד, אבל קהילה אמיתית צריכה גם להיפגש באופן פיזי, ויש הרבה מפגשי ביטקוין ברחבי העולם, שהרבה מהם מנוהלים דרך אתר meetup.com. יש למשל קבוצה בלונדון עם 1,700 חברים, בישראל יש עוד קבוצת מפגשי ביטקוין השנייה בגודל בעולם עם 1,400 חברים ויש עוד כמה קבוצות גדולות בניו יורק, בארגנטינה, בדוגה ובבנגלור. כן, טוב, מעבר למפגשים האלה שהם יותר מקומיים, יותר קטנים, יש לנו כנסים של ביטקוין. כנס הביטקוין הראשון היה ב-2011 בניו יורק, שהיו בו 120 משתתפים. היה אז כנס גם בפראג, ואז בלונדון. ב-2013 היה כנס מאוד גדול עם סן חוזה שהגיעו אליו כ-1,200 איש. ואז במשך 2013 כבר יש כבר זמן כנסים, זה בערך הזמן של ביטקוין כפרוטיפות. יש עכשיו בערך כל חודש כנס ביטקוין איפשהו בעולם. גם ב-2014, שזה השנה, צפויים לנו עוד הרבה כנסים, שאחד מהם יהיה בישראל. בסוף יולי, 29 ביולי, יש כנס ביטקוין בינלאומי בישראל, שיתוף של יהודי ביטקוין ישראלי עם אינסייד ביטקוינס, וכולכם כמובן גם הם מוזמנים לבוא אליו. יש כמה ארגונים ללא מטרת רווח, שהמטרה שלהם זה לקדם את ביטקוין. יש את The Bitcoin Foundation, קרן הביטקוין, שהיא הוותיקן, נוסדה בסרטן ב-2012. שהיא גם הייתה אחראית לארגון הכנס הגדול שהיה בסן חוזה לפני שנה. יש לנו את דאטה, שזה גוף לרגולציה עצמית של עסקי ביטקוין. יש את The Global Bitcoin Alliance. בואו נחזור טיפה לשקפים. זה בעצם פורום הביטקוין, פייסבוק, מיטה, סים. ואנחנו עכשיו בארגונים. אז יש את הברית הביטקוין העולמית, שזה איזשהו... התאחדות של כמה גופים ברחבי העולם, שכל אחד מהם עוסק בביטקוין כמו שלו. אחד החברים ב-GBA זה איגוד הביטקוין הישראלי,
שהוא מקדם את ביטקוין בארץ. אוקיי, והנושא האחרון זה הממשל. כמו שאני מקווה שהתרשמתם, אם זה היה תלוי רק בנו, ביטקוין נמצא במקום טוב מאוד, אבל זה לא תלוי רק בנו, יש גם גופים של הממשל, של סנאות בנקים וכולי, שיש גם להם מה להגיד על הנושא. ופה קצת יותר קשה לדבר על מה המצב במטבע, כי זה מאוד לא ברור, עוד אף אחד לא נתן תשובה מסודרת איך נתחלף לביטקוין, אבל יש כל מיני דברים שקורים כל מיני בעולם, שאפשר מזה לדלות קצת מידע מהכיוון. אז למשל בארצות הברית, מדי פעם הפינס, איזשהו גוף רגולטורי של עניינים כלכליים, מוציא הנחיות שמתייחסות לביטקוין ודומיו. היה שימוע בסנאט שבו הוא בחנות של סוגיית הביטקוין. במדינת ניו יורק גם היה שימוע של עצמה, והם דיברו על התחיל להוציא רישיונות מיוחדים לעסקים שקונים בתחום הביטקוין. ה-IRS, מס הכנסה של ארצות הברית, הגדיר את ביטקוין כנכס לצורכי מס, הגדרה שקצת בעייתית. קליפורניה קצת מתקדמת בתחום, לפני כמה חודשים שמענו על הצעת חוק במדינת קליפורניה, שלא באמת מחדשת הרבה, היא רק מבהירה כמה דברים לגבי זה שכן, זה חוקי לשמש ביטקוין, שלא יחשבו אחרת. ובימים האחרונים דיברנו על זה שהצעת חוק הזאת עברה כמה אישורים, ועכשיו היא רק בידיים של המושל שיאשר אותה. ברחבי העולם גם יש הרבה דברים שקורים, אי אפשר לזכור את כולם. יש לנו פה למעלה כמה דוגמאות למדינות שהייתה להם איזושהי התייחסות לביטקוין, התייחסות היא בגדול חיובית, כל מדינה בדרכה, בדרך כלל המגמה היא שמזהירים שיש סיכונים מסוימים של משתמש ביטקוין, אבל לא אוסרים, תומכים, מוכנים איך כן להכניס את זה למשהו שיותר מסודר. למטה אנחנו רואים כמה מדינות שההתייחסות שלהם הייתה יותר שלילית, שוב כל מדינה בצורה שלה, בין אם זה אזהרות יותר חמורות או הגבלות, או מדינות שהחוקים הנוכחים שלהם לא מאפשרות שימוש במטבע בעולם המטבע המקומי, ושהם לא עשו איזשהו אקספשן בשביל ביטקוין, וכן המצב שהוא קצת יותר בעייתי כרגע. בישראל גם יש כמה דברים, רשות המיסוי בוחנת את העניינים של איך למסות את ביטקוין, הבנקים הרבה מאוד עושים קשיים למי שמתעסק עם ביטקוין, בטענה שיש חשש להלבנת הון. עכשיו, בנק ישראל הוציא לפני כמה חודשים הודעה שבו מדבר על כמה מהסכנות שקשורות בשימוש בביטקוין, גם משהו שהוא פחות רלוונטי, וגם מעניין שלפני כמה שבועות יצא מאמר מחקרי של בנק ישראל שמתאר דווקא את הדברים יותר חיובים של הפוטנציאל בכל צמיחה של ביטקוין, וכל הזמן יש שיחות בין איגוד הביטקוין ישראל לנציגי הממשל בניסיון לקדם חקיקה חיובית בנושא. וכן, אז ביטקוין הוא הכסף של המאה ה-21, כסף שמבוסס על טכנולוגיה, אי אפשר לעצור את הקדמה, אני מאמין שימשיך לצמח. אז תודה רבה, תנמשו את המשך היום, ואני אפנה את הבמה למורן. אז כמו שהבנתם מהדברים שנלי אמר, ביטקוין כבר מזמן עבר את עניין הניסוי או סתם משהו ביקי, אם זה מבחינת נפח ההשקעות שמושקעות בו היום, נפח המשאבים, נפח פלטפורמות, פיתוחים, אנשים שעובדים סביב הדבר הזה. אז שומעים? אז ביטקוין כנראה הוא כאן להישאר. עכשיו כשאנחנו מדברים על ביטקוין, בדרך כלל, כן? אנחנו מדברים על מטבעות דיגיטליים, קריפטו-קרנסי באשר הם, כי אף אחד לא יודע מה יקרה. היום זה ביטקוין, יש במקביל מאות מטבעות שמתפתחים, טכנולוגיות, אז ביטקוין is קריפטו-קרנסי. אז אני מורן, אני מייסדת פרויקט שנקרא מיס ביטקוין, שבעצם מטרתו להביא קצת יותר נשים לכלכלה החדשה, בגלל
בכנסים שאני הולכת אליהם בעולם הביטקוין, לא רואים הרבה נשים, ובתור בן אדם לא טכנולוגי, ועל אף, או על אף זה, אני הבנתי שלא צריך להיות איש חזון גדול כדי להבין שקריפטו קרנסי, שכלכלה דיגיטלית, זה כסף העתיד. הפתרונות שיש היום, הפתרונות הפיננסיים, הם לא updated לימינו. הכל בעצם מתפתח, אנחנו רואים טכנולוגיות מתפתחות, והדבר היחיד שעוד לא נגעו בו זה בעצם כסף. למה? כי זה בעצם המקום הכי כואב לכולם, יש שם את הגופים הכי אינטרסנטיים, ואף אחד בעצם לא רוצה לגעת בזה. ובהרצאות שאני נותנת, אני תמיד אומרת שביטקוין לא הגיע היום, לא נכנס לחיים שלנו ככה סתם. יש שם תהליכים סוציולוגיים שקורים בעולם, אם זה המהפכה, אם זה המחאה החברתית בארץ, אם זה המחאות החברתיות, ה-We are the 99% בכל רחבי העולם. כי אנשים הבינו שהכוח הוא בעצם בידיים שלהם, והם די דורשים אותו בחזרה ויוצאים לרחוב להילחם עליו. אז השוק מתחיל להיות בשל מבחינה סוציולוגית לביטקוין, וזה בעצם תהיה הסקירה הקצרה שלי מנקודת מבט קצת אחרת, קצת על ממקום של הסושיאל, מהמקום החברתי, מבחינת תהליכים חברתיים שאנשים עוברים, כי אנחנו מדברים כאן על חינוך שוק מחדש. מה זה ביטקוין? אתם נותנים לי כאן איזה קונספט של כלכלה דיגיטלית. למי? למה בכלל צריך את זה? אז בעצם על מה כל המאומה, תכף אנחנו נראה. אנחנו נדבר על תהליכי אימוץ טכנולוגיה, יש מודל כזה, ואתם יכולים להשליך את זה על סאפ. תחשבו שחברה שכביכול בחיים לא שמע על סאפ, הם צריכים עכשיו מה בעצם בן אדם צריך להתמודד כשהוא מקבל מערכת חדשה לעבוד איתה. ואני אעשה סקירה קצרה על סטארט-אפים בביטקוין ובעצם ההתפתחות, כי אנחנו מדברים כאן על כסף. אז האינטרנט, אני לא יודעת אם שמעתם, אבל משווים את ההמצאה של הביטקוין מבחינת הגדולה שלה במאה ה-21 להמצאה של האינטרנט. תחשבו איך החיים שלנו נראו ללא האינטרנט, או תחשבו איך האינטרנט הפך את החיים של כולנו. בתחילת שנות ה-90, מי בכלל יכל לדמיין פייסבוק, ותראו מה היא עשתה, טרפה את כל הקלפים. פייסבוק, שבעצם חיה בעולם דיגיטלי, הוציאה אנשים פיזית לרחוב וגרמה למהפכות. ואף אחד בכלל בשנות ה-90 ואחר להתחיל לדמיין את הפוטנציאל של סטארט-אפים או של שירותים שהאינטרנט בעצם יכול להכניס לחיים שלנו. אז בעצם משווים את הביטקוין לאינטרנט, כשאם אינטרנט זה Decentralized Information, אם לפני האינטרנט אנחנו צרכנו את המידע שלנו דרך ערוצי תקשורת מרכזיים, אם זה שני עיתונים, אם זה שלוש תחנות רדיו, אז האינטרנט בעצם פרץ את כל הגבולות, והיום אין גבולות. זו חוות דעת The Internet will be a fad. בסך הכל טרנד חולף של גיקים שאוהבים לכתוב כמה דברים אונליין, וזהו, אלה היו הערכות, יש הרבה וידאו שמדברים על זה, על איך התייחסו לאינטרנט בתחילה שנות ה-90. אוקיי, וזה ציטוט מהממציא של לייטקוין, זה לא ביטקוין, אבל לא משנה, אנחנו בעולם הקריפטו-קרנסי. אז אם האינטרנט לא היה מערכת מבוזרת, decentralized, הוא בעצם לא היה הופך להיות משהו היום. אוקיי, אז בגלל שאנחנו מדברים כאן על עניין של חינוך שוק מחדש, ואתה הולך ואומר לכולם, ביטקוין, ביטקוין, מה זה הדבר הזה? יש מודל שנקרא Technology Acceptance Model, ובעצם כשאנחנו מדברים באופן כללי על סטארט-אפים או על טכנולוגיה, השירות, כשמציגים קונספט חדש לעולם, איך בעצם, מה גורם למשהו לעבוד, מה הופך את פייסבוק לפייסבוק, עולם הסטארט-אפ כזה נכשל יותר או פחות. אז זה באמת עניין של איך שהמשתמשים תופסים את זה, איך הם רואים את קלות השימוש של הדבר הזה, מה הם רואים, מה יוצא לי מזה. ובשורה התחתונה יש כאן הרבה מוצרים עתידיים שיגזרו על מנת להפוך את כל הדבר הזה ל-user friendly ולהשפיע על כל ה-user experience כמוצר.
אז בעצם אנחנו צריכים כצופים או כיוזרים חדשים להבין את הפשטות, מה יוצא לי מזה בשורה התחתונה, ואנחנו בעצם מפתחים טכנולוגיה, תחשבו עם הסמארטפון שלנו, אנחנו מפתחים איתו מערכת יחסים. עכשיו, עוד לא המציאו את נוסחת, עוד לא מצאו את נוסחת הקסם, יש המון מחקרים שמתעסקים בלמה טכנולוגיה כזו או אחרת מתקבלת אצל יוזר כזה או אחר, עוד לא הגיעו לנוסחת הקסם, יש כל מיני הנחות, ועדיין אנחנו עוד לא שם. אוקיי, אני אעשה סקירה קצרה בעצם בהקשר של ביטקוין. ביטקוין זו טכנולוגיה חדשה, בעצם כלכלה דיגיטלית, ואם אנחנו שוב מדברים על חינוך שוב מחדש, שזו מילת מפתח, זה מושג מפתח בעיניי, אז איך אנחנו עושים את הטרנספורמציה הזאת בין כלכלה מסורתית, לא דיגיטלית, בין מה שמוכר וידוע, לבין קונספט חדש לחלוטין? זו סתם תמונה חדשה, חמודה שמצאתי, ההתפתחות הסלפון. אז בעצם אנחנו רואים היום בסטארט-אפים שפועלים בארץ, בארץ יש קהילה וענפה, יש עשרות סטארט-אפים, וזו אחת הקהילות, הביטקוין הפעילות ביותר בעולם. תגידו יהודים בכסף, אבל זה לא. זו בדיחה שאפשר לספר רק בארץ. אז בעצם אנחנו רואים שלושה דורות של סטארט-אפים. הראשון זה בעצם דופליקייטס לכלכלה המסורתית, להראות, להביא לאנשים את המוכר והקיים, ותוך כדי לעזור להם לעבור לכלכלה החדשה. יש המון פרויקטים וסטארט-אפים שמדברים על הנגשה, ויש את ביטקוין 2.0, שזה כבר בונים פרוטוקולים חדשים על גבי הטכנולוגיה הקיימת. אז דור ראשון, בעצם אנחנו רואים היום המון המון מוצרים שעושים, הם מחכים את הדברים, אם זה ברמת המגזינים פרינט, אם זה ברמת מטבעות פיזיים, שכמובן בפנים יש קוד, אבל ברמת ההנגשה, אנחנו רואים כספומטים, יש שני כספומטים בארץ, רובוקוין ולמסור שממוקם בשגרירות. יש בנק, יש שגרירות, מקומות פיזיים ברחבי העולם, ביטקוין סנטרס ושגרירות ברחבי העולם, שאנשים פשוט יכולים לבוא, ללמוד, לדבר על ביטקוין, לשאול שאלות. אם תרצו, זה סוג של הבנק או המקה הפיננסי, הביטוי הפיזי של ביטקוין בעולם האמיתי. יש המון המון, יש גם זירות מסחר, אקסצ'יינג'ים, כל הדברים שבעצם אנחנו מכירים מהכלכלה המסורתית. מרצ'נדייז, המון אתרים של אינפורמציה, חינוך, הנגשה וכו' וכו'. הדור השני, אז אחרי שקצת הבנו מה זה ביטקוין, קיבלנו יישומים שאולי קצת יותר מוכרים לנו, הוא מתעסק יותר באמת בהנגשה של הטכנולוגיה, ברעיון המאוד גבוה הזה, איך אנחנו בעצם מביאים אותו לקהל כשהוא בעצם יוזבילי. אם אני לא גיקית או לא בן אדם טכנולוגי, עדיין היום לא כל כך פשוט גם לא להסביר מה זה ביטקוין וגם לא בהכרח להשתמש בזה. ויש המון המון, יש עשרות סטארט-אפים בעולם שעובדים על העניין של ההנגשה, של להפשיט את כל הרעיון הזה. יש עשרות ארנקים, כל אחד מנסה בדרך שלו, להקל על טרנזקציה שתהיה הרבה יותר ברורה. יש ארנקי נייר, יש כל מיני פתרונות סליקה לעסקים, שאם אתם רוצים אחר להתחיל לקבל ביטקוין, אנחנו נמיר לכם את זה לשקלים, לעשות הכל בדרך מאוד מאוד פשוטה ו-user friendly. ובעצם יש את הדור השלישי, שנקרא ביטקוין 2.0, שזה לוקח את הפלטפורמה הקיימת ומוסיף עליו שכבה, זה למתקדמים מה שנקרא, מוסיף עליו שכבה נוספת, של אם זה פיצ'רים, יכולות, פונקציות, יש כאן, תכף אני אספר קצת על פרויקטים, אבל אם זה הנפקת מטבעות יהודיים, שזה ספציפית Coin Powers, שזה סטארט-אפ חדש ומאוד מבטיח, שהוא מאפשר לכל אחד מאיתנו, בעצם אם אני רוצה ליצור מחר מורן קוין, אני יכולה לעשות את זה על גבי רשת הביטקוין, כשאני יכולה גם להקנות למטבע הספציפי הזה, פיצ'רים ספציפיים, ובעצם כל מטבע, כל אחד מהמטבעות הנ"ל יכול לקבל כוחות שונים בהתאם לפאונדר, בהתאם למי שמנפיק אותו, מחליט. מה, סליחה? לדוגמה. לדוגמה, נגיד אם אני עכשיו מיס ביטקוין,
אוקיי? ואני רוצה לעשות מטבע מיס ביטקוין. אז רק מי שיש לו את המטבע הזה, נגיד, הוא יכול לקנות מוצרים בחנות שלי. המטבע הזה נותן לך membership. המטבע הזה יכול, אתה יכול בזמן מסוים, בטיים פריים מסוים, לבצע איתו רכישות. יש כל מיני דברים שפשוט, פאוורס, ספציפית הפרויקט הזה, כן? זה לא פרויקט שלי. הוא מקנה לך. עכשיו הייתה מוזיקאית מארצות הברית שהיא מכרה טטיאנה כהן. שמה טטיאנה, והיא בעצם, זה היה סוג של crowdfunding, היא נתנה גם דיסק, וכל מי שיש לו טטיאנה כהן יכול לקנות את הדיסק שלה, יכול להזמין אותה להרצאות ביטקוין ואישה, היא זמרת ביטקוין גם. אז יש כל מיני... איך הערך הזה מתבטא לערך שהביטקוין המקורי נשאר את הדבר, או שהיא קובעת את הערך שלו? ספציפית, בקוין פאוורס, אני לא יודעת להגיד לך, זה פשוט דוגמה לפרויקט שעושה שימוש, כן, ב-2.0. גם מאסטר קוין זה שכבה נוספת שמאפשר חוזים חכמים ועוד כל מיני פעולות על גבי הביטקוין, רשת הביטקוין, ובאופן כללי אנחנו רואים כל מיני פרוטוקולים decentralized שמקבלים השראה מההמצאה, מהטכנולוגיה של הביטקוין. מה עוד רציתי להגיד? זה ממש סקירה קצרה, זה, אנחנו מדברים עוד פעם על תהליך של חינוך שוק מחדש, וכל, כמו כל קונספט חדש שנכנס לחיים שלנו, יש תהליכים. הביטקוין קיים בסך הכל 5.5 שנים באורך חיים של מטבע, וגם טכנולוגיה, זה צעיר, זה קטן, זה ברור שיש הרבה בעיות והרבה חסמים, אבל באותה מידה הרבה דברים אפשר לומר על הכלכלה המסורתית. אז אני לא באה לשכנע אתכם, או אף אחד בעצם, למה צריך ביטקוין, יש לו המון יתרונות, אבל אני חושבת שאין ספק שהטכנולוגיה כבר כאן, וכמו טורנטים או כמו נאפסטר, שלא באמת אפשר לעשות את הטכנולוגיה הזאת, זה כבר כאן, וכנראה שזה כאן להישאר. אז אנחנו, זהו, אני סיימתי את הסקירה הקצרה שלי. אם תרצו, יש כאן פאנל מומחים, כל אחד בתחומו. חלק מתחום הסטארט-אפים, אחד ברמת התכנות, יש כאן נציגות של השגרירות שנמצאת ברחוב מונטיפיורי בתל אביב, סליחה, אחוזת בית. אז זהו, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים. כן, שיציגו את עצמם, שיציגו את עצמם אולי. כן, כן, כן. אני לא הבנתי מה זה... מיס ביטקוין. לא רציתי להרחיק ספציפית, אבל אני יכולה לספר. המיס ביטקוין, זה נקרא מיס ביטקוין, The Woman of the New Economy, שזה בעצם סטארט-אפ שנועד להביא יותר נשים ומוכוון נשים, כי זה הגיע מהתובנה, זה התחיל כמשהו, כסדרת מיטאפים קטנה, רק לנשים, כי אני פשוט הולכת לכל הכנסים האלה ואין גברים. עכשיו, אני מרגישה, אין נשים, אני מרגישה שיש כאן משהו מאוד גדול, שזה כסף, זה כלכלה, זה טכנולוגיה, זה העתיד שלנו, ולא ייתכן שנשים לא תבינה במה מדובר. אז זה התחיל ממש מסדרת מפגשים קטנה, בשני אפילו הגיעה חברת הכנסת תמר זנדברג, שגם היא אמרה, אני לא כל כך מבינה מה זה ביטקוין, אני לא בן אדם טכנולוגי, אבל אני מבינה שאת הטכנולוגיה אי אפשר לעצור. היא פשוט הראתה פוסט בפייסבוק שלה. פרו ביטקוין, ואז היא גם באה לדבר בכנס. אז מיס ביטקוין באמת נועד, אם מבחינת הנגשה, אם זה מבחינת נגד אני, אוקיי? המסרים הם אותם מסרים, אבל אם אני מסתכלת על נשים כקל יעד, אפילו ברמה הפרסומית, אז מילים מסוימות תדבר על גברים, מילים מסוימות תדבר על נשים, ואני רוצה להנגיש את זה לנשים, לדבר בשפה שלהם, אם זה מבחינת יוזביליות, אם זה מבחינת שפה, אם זה מבחינת נראות, ומיס ביטקוין הוא מרכז, הוא משהו בינלאומי. עכשיו אנחנו פותחים כמה מרכזי מיס ביטקוין, יש הראשון הוא TLV, יש לונדון בעשייה ויש בעוד כמה מוקדים בעולם. ומעבר להנגשה וחינוך, זה יהיה פשוט, יהיו שם המון המון דברים, גם ברמת פרודקטס והמון דברים. זה יהיה צ'אנל, מיס ביטקוין רוצה להיות האופרה של אנשים של הכלכלה החדשה, אם זה מבחינת הנגשה, חינוך ועוד יבוא. אז בבקשה. שלום, אני גיל, יוצא 8200, מתעסק
עבדתי באינפורמטיקה, היום יש לי חברת אלגוטרייד, בבורסה בתל אביב. בזמן הכל אני מתעסק בביטקוין, מתכנת מגיל 6 בערך, אז... ואני מעביר סדנות אבטחה שבחינם, מי שרוצה להגיע לשגרירות כל יום ראשון מ-5 עד 7. שגרירות הביטקוין. איפה שהבניין החדש של הבורסה, באחוזת בית אחד, יש שם שגרירות ביטקוין, תכף היה לי לדבר עליה. אז אני נמצא שם ואני מעביר סדנאות אבטחה שהן מסבירות לאנשים איך לשמור על הביטקוינים שלהם כמו שצריך. אחרי שכמה אנשים נחרו, החלטתי שצריך שיהיה את המקום הזה. טוב, אני מני, רציתי את עצמי הזה. שמי אייל סגב, אני ארכיטקט. אני בעזרה של גיטאי וחברים מהקהילה, פתחנו מקום שנקרא שגרירות ביטקוין. מינינו את עצמנו לשגרירים, ובעצם זה מעין מקום חברתי שהוא לא למטרות רווח, הוא פשוט מקום שנועד להנגיש לאנשים את כל הרעיון הזה. בעיקר מהצד החברתי, והכוונה היא שהרבה מאוד אנשים התעניינו בביטקוין כי הם ספקולנטים, והם רצו לראות טכנולוגיה מתפתחת, להשקיע בה ולהרוויח כסף. מה שמעניין אותנו זה לתת לאנשים להתנסות, לראות שיש אלטרנטיבה. אני מאמין אישית שגם אם ביטקוין לא הולך לשנות את כל המטבעות בעולם, הוא בהחלט הולך לשמש כאלטרנטיבה שתגרום למדינות או לבנקים וגופים גדולים כאלו לבוא ולתת לנו שירות יותר טוב. כי הם רואים שיש אלטרנטיבה אחרת, אלטרנטיבה שהיא חינמית, אלטרנטיבה שהיא פועלת בצורה שאי אפשר לדלל את האנשים, או היא פועלת בצורה שוויונית כלפי כולם, כי היא מתמטית. אני לא אכנס לזה, אני רק אגיד, אז פתחנו את השגרירות, וגיטאי ואני גם, גיטאי הסביר, עסקים בסטארט-אפ. אז כן, אני מאוד גיטאי, גם חלק משגרירות הביטקוין. היה באמת נגע בפן החברתי, ושל היותר להיות שם בשביל אנשים שזה חדש להם ורוצים לשמוע על זה, אבל יש גם את כל החלק של אנשים שכבר מתעסקים עם זה בצורה יותר מקצועית, בצורה יזמית. וגם בשבילם אנחנו נמצאים, כל החיבור הזה למשקיעים, כל החיבור הזה לפרויקטים שרצים בכל מיני מוסדות בארץ וצריכים את העזרה הזאת של ה-Know-how וצריכים למצוא את אותם אנשים שיודעים להתעסק עם הטכנולוגיה ועם הפרוטוקול של הביטקוין, ואנחנו שם כדי לעשות את החיבור הזה ולדחוף את כל הקהילה הזאת קדימה בכל המובנים, גם את החדשים וגם את המקצועיים יותר. אתם מוזמנים, זה אחוזת בית אחד. מה זה אומר? זה אומר שיש שם הרצאות, זה אומר שיש שם מפגשים אחד על אחד, זה אומר שיש שם קבוצות, מה... איך עוקבים אחרי הסקייג'ו, אחרי התוכניה? אז כן, אז כל מה שאמרת, כל מה שאמרת, יש לנו עמוד בפייסבוק, יש אתר, אתם מוזמנים גם לגשת אלינו ולקחת קצת יותר פרטים אם תרצו, אבל יש גם הרצאות ויש גם co-working space שאנשים יכולים לבוא ולעבוד. ויש brainstorm שאנחנו מארגנים, או שאנשים פשוט מגיעים לשם ומתחילים לדבר עם מי שמסביבם, והדברים האלה מתפתחים, לפעמים ממש לכדי צוותים שעובדים ביחד, ומעבר לזה, אנחנו כמי שיושב היום במעין צומת כזאת, יודעים לעשות את החיבורים. זאת אומרת, אנשים שמגיעים ושואלים שאלות, אם יש מישהו אחר שיום קודם בא ושאל שאלה באותה נושא, אנחנו יודעים לעשות את החיבור, בין אם זה לגופים מקצועיים, בין אם זה לגופים שמחפשים השקעות, ובין אם זה פשוט חבר'ה שרוצים לעבוד ביחד. אני לא הבנתי בדיוק איך המטבע החדש, ביטקוין, מחליף את הבנקים. יש לנו עכשיו ביטקוין אקסצ'יינג'ס במקום הבנקים. אז אנחנו צריכים לשלם למישהו להעביר כסף דרך הביטקוין אקסצ'יינג'ס במקום הבנקים. אז רגע, בואו נעשה קצת סדר. אני אתחיל בלהגיד שהחזון של ביטקוין זה לא לגבי מה שקורה עכשיו, לגבי מה יהיה עוד 20 שנים, 30 שנים. עכשיו, התרחיש שהוא סביר, לא יודע אם יקרה או לא, אני לא נביא, אבל אפשרי שבעוד 30 שנים לא יהיה כסף מסורתי, לא יהיה שקלים וזה, יהיה ביטקוין. אז אנשים יקבלו את המשכורת שלהם בביטקוין, יקנו דברים לביטקוין, עסקים ישלמו בספקים ביטקוין, זה רק ביטקוין, ביטקוין זו מערכת, ולהעביר ביטקוין ממקום למקום, ויש איזושהי עמלה זניחה שישפיעה נגיד לאגורה, מה שלא יהיה. מה שאתה מדבר על זה, זה שיש עכשיו חלפנים וזה, זה בגלל שעכשיו הוא בשלב של הטרנזישן מהמערכת, יש לו המערכת החדשה. מישהו שההון שיש לו כרגע זה שקלים, כי עד עכשיו היה בכלכלה בסיס השקלים, והוא רוצה ביטקוין, הוא רוצה לעבור לכלכלה החדשה, אז יצטרך את השירות שאפשר לו להמיר מזה לזה. ברגע שיש לך כלכלה שפשוט אנשים שמשתמשים בביטקוין, אתה לא צריך את המדווחים האלה. ולמעשה, אם אחד התפקידים יקרים של הבנקים כיום,
זה ששם אתה מחזיק את הכסף. ומעבירים לך את הכסף, אז יש שני דברים שביטקוין אתה לא צריך גם בשבילם, ואתה לא צריך אף אחד בעצם. גם הביטקוין הוא לא מתיימר כביכול, לא צועק. עכשיו צריך לבטל שקלים, דולר, יורו, ין. הוא פשוט מציע אלטרנטיבה. זו מערכת פיננסית מחוץ למערכת הבנקאית, או מתקיימת, שמתקיימת במקביל אליה. בעצמאית לחלוטין, אגב, כן? עכשיו, העניין זה שאם האלטרנטיבה כל כך טובה, אז אין שום סיבה שלא הרוב או כולם יעבור אליה. הרבה דברים טובים ממשלות דרוקות וזה, אבל ברור לנו שיש פה צ'אלנג' מול המערכת הפיננסית הישנה. מול בעלי ההון. מול בעלי ההון, שיעשו צ'אלנג' של הדבר הזה, ואני חושב שפה הקושי של ה... הממשלה רוצה בטובתנו, לא? נבחרים שלנו. הם מייצגים אותנו, אם אנחנו רוצים להגיד שם. נכון, אבל צריך להסביר שגם לעבור ישר, יש פה עולם ניסי שקרו, הערעור שלו הוא לא אוכל משנה לנו, אנחנו רוצים לצ'אפ, אבל אנחנו לא רוצים... אני מסכים, אני רק רציתי באמת להעיר, תראו, הבנקים זה מוסד פיננסי שאנחנו הקמנו כחברה. יש לו כמה תפקידים. אחד, לשמור עלינו ולהגן עלינו, לשמור על הכסף. במשך השנים היה יעיל לתת לו עוד תפקידים. אז הוא גם משמש כמערכת שמפיצה את הכסף בעולם, זאת אומרת, המדינות נותנות לבנקים את הכסף שילבו את זה לאנשים, ככה נוצר כסף חדש. ויש לו עוד כמה תפקידים, שזה לתת הלוואות ולהעביר כספים בין בן אדם לבן אדם, לא רק לשמור על הכסף. עכשיו, בשביל להעביר כספים מבין אדם לבן אדם, הוא זקוק לדעת את הזהויות של האנשים האלו, והמערכת הזאת פועלת בצורה גם מסודלת וגם מונופוליסטית. זאת אומרת, למרות שיש כמה בנקים וכמה אלטרנטיבות, הם בעצם, דרכם עובר כל המערך הפיננסי פרט לעסקאות מזומן. מה שהביטקוין מייצר זה עוד פעם מה שאני אמרתי, אלטרנטיבה. אנחנו עדיין נרצה שאנשים יעזרו לנו, יתנו לנו שירותים פיננסיים, יקימו לנו אתר, ישמרו לנו אפילו על ביטקוינים או כל דבר אחר. אבל כאשר הבחירה שלך היא להחזיק את הכסף שלך, ואתה יכול להעביר אותו לצד למישהו אחר, בלי בנק, בלי מישהו שיבדל את הפעולה, גם אם מישהו אחר זה לא נמצא מולך, גם אם הוא מעבר לאינטרנט, ייאלץ בנק לתת לך את השירותים האלה בצורה הוגנת. דבר נוסף, זה כמובן מערכת ההפצה של הכסף. ברגע שמערכת ההפצה של הכסף לא עוברת דרך המדינה שמדפיסה אגרות חוב ונותנת לה, בנק ישראל מלווה לבנקים כסף, ואז הבנקים מפיצים את זה לנוחי דנקנר, ואז הוא נותן מסורות לאנשים, בסוף זה מגיע אלינו, אז עכשיו גם התפקיד הזה הוא לא חובה, ואנשים יכולים להגיד נמאס לנו מזה. אנחנו לא אומרים שהדברים משתנו, אגב, יש פה כמה דעות, אבל האמת נמצאת איפשהו באמצע, לא ב... אז אם הבנתי נכון, אז בעתיד לא יהיה הביטקוין אקסצ'יינג'ס, ואז איך שומרים את הדאטה, איפה שומרים את הדאטה של כל הטרנזקציות בעולם? איפה זה יהיה נשמע? היא נשמרת על הבלוקצ'יין, זה בעצם מה שהביטקוין עושה, זה שומר את כל הטרנזקציות. זה כמו ספר טרנזקציה של כל העולם, והוא שמור כמו ביט-טורנט על כל המחשבים שמשתמשים בו. זאת אומרת, הוא שמור בכל הצמתים ברשת. ויש, איך אתה אומר, זה דופליקיישן של הדאטה? זה כן. מה גרנטי זה? המידע הוא רפליקייטד בפני כל הצמתים ברשת. כלומר, גם היום אין לך שום קשר בין ה-exchanges לבין הצמתים ברשת מתפקדים. זה כל אחד יכול להיות כאן המחשב שלו תחנת אופן סורס, להפוך את המחשב שלו לצומת ברשת. צומת ברשת, קודם כל שומר עותק של כל נתונים האלה. יש לך כמה עשרות אלפי מחשבים כאלה בעולם, ואחד עם שומר עותק של כל נתונים. ואחרי זה יש לך עוד כמה מערכות, אז הצמתים גם מפיצים ביניהם את המידע על הפעולות, ויש לך גם את הקוראים, שזה מה שאתה, שהם מבצעים פעולות חשוביות בשביל לסנכרן את המערכת, ומקבלים על זה איזשהו תגמול. וכמו שאמרתי, יש לך כמה עשרות אלפי כאלה. אז גם אם אחד מהם, או אלף מהם, או עשרת אלפים נופלים, איך אתה יודע להמשיכה לעבוד? וכל עוד יש אנשים שרוצים שיקיים דבר כזה ביטקוין, זה יהיה אחד אותם מחשבים שרוצים והם תפילים. אגב, יש גם אחד כרגע בחלל. אתם התחלתם את המצגת והצגת המטבעות המסורתיים שנסעו ממקום למקום, ובאמת המערכת הבנקאית במקורה קמה על מנת לסייע באחסון וההחלפה של הדברים הפיזיים האלה. והביקורת העיקרית שמושמעת כנגד המערכת הכלכלית הקיימת,
פיננסי, זה כאשר המערכת הבנקאית הפכה, נטשה בעצם את הזיקה לחומר ממשי, כמו זהב או יותר, ובדיגיטיזציה של זה, שהטרנזקציות הופכו להיות דיגיטליות, ולמעשה ברגע הזה יצרו את הבועות שמביאות לכל המערכת הכלכלית. אולי לא הבנתי משהו, אבל בעיניים שלי נראה שזה הדיגיטיזציה האולטימטיבית שבעצם באמת אומרת, הסחר חליפין הוא כבר לא בין מה שהסחורות שלי יש ולך יש, אלא איזה משהו שהעולם הדיגיטלי מייצר, ואיכשהו על ידי חוקים של כלכלה חדשה שאנחנו לא יודעים אותם, הראיתם פה את הגרף שמישהו מגדיר איך זה יונפק, אנחנו לא יודעים לאן זה יתפתח בעתיד, אבל מהזווית הזו, בהקבלה של מה שקרה למערכת הקיימת, יש פה איזושהי דאגה מסוימת. מה לכם יש להגיד מהתובנות שלכם? אז כן, אז מה שניתן זה גם להגיד, יש כמה דברים להגיד, אבל אני רוצה להתחיל להגיד ש... אז נכון שבאמת פעם, וגם בארצות הברית, עד לא מזמן, איזשהו קשר בין המטבעות של המשוואה של הבנק, וגם להגיד זהב, כן, אבל... כן. אז השתמשו ב... הייתי התחיל בזה שהשתמשו בזהב, היה לזהב ערך וכולי, אבל גם הזהב, כמו שאתה שואל, נגיד, אם אתה שואל למה שלדולרים יהיה ערך, אתה יכול גם לשאול למה שלזהב יהיה ערך. הסיבה העיקרית שיש לזהב ערך, לפחות בהיסטוריה, זה פשוט כי משתמשים בו. ברגע שמשתמשים במטבע, אז יש פשוט שיווי משקל כלכלי שבו יש לו ערך, לא צריך להיות קשור לאיזשהו משניף על כבר. בעצם זה שמשתמשים בו, זה מי שנותן לו ערך. כן, זה כמו שאמרתי, אז יש איזשהו ערך כל השווה ממידת השימוש, ואתה מחלק בכמה יש, אתה מקבל ערך לכל יחידה. ככה שגם עם הביטקוין, למרות שהוא כולו דיגיטלי וכל, והוא לא קשור למשהו אחר בעל ערך, הוא בעצמו יש לו ערך מעצם זה שמשתמשים. אז זה בקשר לזה. עכשיו, בקשר להשוואה למערכות הקיימות, לשיטה המוניטרית וכל זה, זה נראה לי. אפשר להגיד שהביטקוין הוא כמו הזהב החדש בעצם, נכון? גם המודל הזה של הקריאה שלאורך זמן יש פחות ופחות, הרי כאילו... אבל מה ימנע מהביטקוין בעוד, לא יודע מה, אלף שנה נניח סתם לצורך העניין, להגיע לסיטואציה שהוא גם כן בעצם אותו דבר כמו הזהב? מה שקרה עם הזהב לא יהיה מספיק, ו-what's next? בוא נניח שכאילו כל הכלכלה תסתמך בענות שנים הקרובות. אגב, זה בטח לא ייקח אלף שנה, זה ייקח הרבה פחות, כי יש אקסלרציה מטורפת כאילו של התהליכים. ונניח אם כל העולם יעבור לביטקוין ב-20-30 שנה הקרובות, מהר מאוד גם הנקודה, 8 נקודות אחרי, זה לא יספיק, כאילו פשוט... אוקיי, אז נתחיל מהסוף. זה לא בעיה להחליף בפרוטוקול של ביטקוין, להחליט, הרוב מחליט, אוקיי, אנחנו עובדים עכשיו 20 ספרות אחרי הנקודה. ואז אין בעיה, אפשר בגדול, מספיק ביטקוין אחד, המספר 21 מיליון הוא מספר שרירותי לחלוטין. אני יכול לנהל כלכלה עולמית שלמה עם ביטקוין אחד אם אני רוצה אפילו. פשוט עובד עם... מספיק ספרות אחרי. כן. אוקיי. זה לגבי השאלה הזאת. בסדר, גם את הזהב, אתה יודע, אפשר היה לשבור לגרמים ולעשירות גרמים, אבל זה לא קרה בעצם. הראה של הזהב לא עלה עד אינסטרוף. קשה לעבוד עם זהב. יש הבדל בין משאב טבעי לבין המצאה? לא, לא, אבל... אבל הוא מדבר ברמה עקרונית. ברמה עקרונית, לא, אני אומר, ברמה עקרונית, בפועל, האינפלציה לא התבטאה בזה שערך הזהב עלה, אלא בזה שפשוט נטשו אותו והתחילו לזייף כאילו לצורך העניין. רק אני אתייחס לשתי נקודות שאני חושב שאלה יותר בהסברת לפן הכלכלי. קודם כל, אם העולם ירצה ללכת, העולם, אני מדבר על האוכלוסייה שמאכלסת אותו, או מוקדי השליטה ירצו ללכת למקום רע, ילכו למקום רע. זאת אומרת, גם המערכת הכלכלית היום, היא התחילה במקום טוב, אבל היום היא נמצאת במקום רע, והנה יש אלטרנטיבה. זה לא אומר שהאלטרנטיבה הזאת לא תלך למקום רע, אם מוקדי הכוח או מי שישב בקבלת ההחלטות יחליט שהיא הולכת למקום רע. אבל אנחנו מקווים שאבולוציונית, אנחנו נדע לפתור גם את המקומות הרעים שהמערכת הזאת תלך אליה. כן, אבל... אז למנוע את זה לחלוטין אי אפשר. עכשיו, מעבר לזה... אבל דווקא בנקודה הזאת, אידיאולוגיה, בסופו של יום, עצה וביקוש, שזה
כביכול החברתי שדיברתי, שאין פה שליטה של גורם אחד, השוק קובע את עצמו בסופו של יום, זה גם מביא את העניין של אלה שיש להם כסף, החזקים, ישלטו. כל המנגנונים של היצע וביקוש בסופו של יום, כל הכלכלות, כל התחומים בסופו של יום הביאו למקום הזה, שיש קבוצות מסוימות שהן חזקות מספיק, הן משפיעות על ההיצע, הן משפיעות על הביקושים. למה אתה חושב שזה לא יקרה פה? זה ברור שזה יקרה. אני כן, משפט אחד שגם רציתי להגיד את זה לא, ואני אעביר לך את זה. קודם כל, חשוב להבין שבביטקוין יש שני דברים. יש ביטקוין כמטבע שהוא באמת מייצג את מה שאתה אומר ואת החלוקה הזאת בעולם של עושר, וזה סיפור אחד, אבל יש את הביטקוין כטכנולוגיה. והביטקוין כטכנולוגיה הוא טכנולוגיה. עכשיו, מעבר לזה, כבר אני מעביר לאייל את המיקרופון, הטכנולוגיה הזאת, כשהיא... החיבור שלה לביטקוין כמטבע מאפשר לי כצרכן פרטי או כמישהו שמחזיק בכסף שלו להחזיק בכסף שלי. וזה כבר משהו שהיום בשיטה המוניטרית אין לי. זאת אני היום לא זה שאחראי לי אם הכסף שלי עובר הלאה או לא. בחלק מהמקרים כן, אבל אם מישהו מחליט אחרת יכולים לגבות ממני את הכסף. וזה כבר משנה פה את מאזן הכוחות, וזאת התחלה. אין ספק שזה עוד לא הפתרון, אבל חשוב לעשות את ההבדל בין הטכנולוגיה למטבע. אני חושב שאתה טועה, כי גם אם יש לי את הביטקוין פיזית, וירטואלית, על ה-Device, כן. כן, יש לי את הביטקוין. בסופו של יום, השווי שלו כל כך ספקולטיבי, ונכון שהיום כל החבר'ה שנכנסו לזה הרוויחו, כי זה קפץ מאוד, ומרוויחו מהספקולציה, אבל הספקולציה יכולה ללכת גם הפוך. תיאורטית, גם יכול לבוא להחליט, כי יהיה לי אותה פיזית פה, זה יש שווה לכלום. אז מה עשיתי לך? זה לא משנה את העובדה שהשליטה היא לא אצלי, כי בן אדם קטן, השליטה היא לא אצלי, בסופו של יום השליטה היא אצל החזקים. בעלי המון, חדשים. יש להם כסף לקנות קריאות. הוולטיליות היא בעיה מהותית, ואפשר להתדיין עליה. לגבי מה שאתה העלית רק, חלוקת ההון ושווי וצדק ואידיאולוגיה, אין פה, הביטקוין לא מתיימר לחלק את ההון בעולם מחדש, או לשנות בסך הכל טכנולוגיה, ובאמת טכנולוגיה חדשה, חידוש טכנולוגי, שמאפשר לנהל את המערכת הזאת בצורה מבוזרת. זאת אומרת, בלי נקודת שליטה אחת, או אפילו נקודות שהן יותר חזקות מנקודות אחרות. ומה זה אומר? זה אומר שכיום, למי שיש יותר כסף, יש יותר יכולת, ללכת לנקודות השליטה ולהשפיע עליו, אם פוליטית, אם בכוח. מה שמני נוהג לומר זה שעם מתמטיקה אתה לא יכול להצמיד אקדח ולהגיד לה לעשות מה שאתה רוצה שהיא תעשה. בפרוטוקול של ביטקוין שולטת מתמטיקה, הוא מנוהל באופן אוטומטי ואין לאף אחד יכולת לשנות אותו או להשפיע עליו בצורה שזה יהיה לו יותר נוח, כמו שגורמים גדולים עושים היום, ומי שיותר עשיר נהיה יותר ויותר עשיר. עכשיו, מה שזה עושה זה לא מחלק את ההון מחדש, אלא מיישר את השולחן, ככה שהסימונים לא ייפלו לידיים של אלה שיש להם כבר גם ככה יותר כסף. עם הזמן, מי שיודע לייצר ערך, ועוד פעם, מי שיודע לייצר ערך זה גם תלוי בגודל, אבל עוד פעם, מי שיודע לייצר ערך באמת, יוכל באופן יותר הוגן לקבל יותר ויותר מהעוגה. וזה לגבי הפתרון. זה טכנולוגיה שהיא יותר, יותר שוויונית, היא לא... מתיימרת לשנות את המצב הקיים. לגבי הוולטיליות, זו בעיה מאוד רצינית. יש כיום פיתוחים שבאים להצמיד את הביטקוין למטבעות אחרים, חלק מהדור 2, או לאפשר מניעה של הוולטיליות הזאת. יש כמובן את הצפי שככל שיש יותר משתמשים, הוולטיליות יורדת. אני חושב שזה אחד הנושאים הכי בעייתיים. לא אכנס לזה. אני רק רוצה להגיד שגם השקל הוא מאוד פולטילי. לא יודע אם יש חרן חדירה, אבל אם היית מחזיק שקלים לפני 5 שנים, היום קונים בערך חצי כמות הדירות שיכולת לקנות. פשוט לא שמים לב לזה כל כך. ודבר שני זה, היום אנחנו מרגישים שאנחנו עושים בחירה. אני לא חייב להשתמש בבנקים, כן? אני יכול להחזיק את הכסף מתחת למזרון. אבל אני עושה בחירה, לפחות אני מסתובב בתחושה שעשיתי בחירה. עשיתי בחירה מושכלת, במקום להחזיק אותם בבית, אני שם אותם בבנק כדי לשמור על הערך. אז לכאורה עשיתי בחירה, אבל זה לא, כשמציבים לי שתי אופציות שאחת מהן ברור שהיא הרבה יותר טובה, אז אני הולך ושם את הכסף בבנק, ואז מה הבנק עושה עם הכסף שלי? הוא מלווה אותה הלאה, הוא שומר 10% כרזרבה,
מכפיל את זה בתהליך איטרטיב בערך פי 10, וככה הבנק שולט על לאן הכסף החדש שהוא יוצר בהלוואות באשראי הולך. הבנק זה חברה פרטית, יש לו שורת הרווח לנגד עיניו. הוא מחליט לאן הולך הכסף החדש, שהוא מה שמניע בעצם את כל הכלכלה. ואז הכלכלה שלנו ובכלל המדינה מתעצבת לפי הבסיס הזה. למה אנחנו רוצים שככה זה יימשך? ובן אדם שמנהל את הכסף שלו בעצמו, מחזיק אותו בבית, לא נותן אותו לבנק שיקח וילפה הלאה. אז הוא גם עושה כאן איזשהו משהו. אתה צופה אגב שהנושא הזה של ההלוואות של הכסף, זאת אומרת, ברור שכל הפרטים הסרטים של הבנק כבר לא יהיה קיים ולא יהיה רלוונטי. כלומר, הצורך הזה ולנהל את הכסף ולדאוג לתיווך של העברה ממני אליך אם אני רוצה לשלם לך, כאילו כל הדברים האלה ברור שהם יפתרו. אבל החלק של בעצם פנדינג, קראוד פנדינג, או שאני נותן את הכסף שלי למישהו שינהל אותו. לא, אבל יש לך את התהליך הזה של הלוואה וריבית. זאת אומרת, היום אתה מסתכל גם במודלים של קראוד פנדינג, קורה אחד משני דברים, או שאתה בעצם מקבל תמורת הכסף שלך מניות, או שאתה מקבל חולצות. זאת אומרת, זה בערך שתי האופציות. כן, אנחנו לא עומדים פה בקצב של השאלות, אני רוצה שננסה לסיים להתייחס לשאלות שכבר שאלו, בקשר למה שדיברו על גורמים שעשו... בסדר, בקשר למה שדיברו על גורמים שעושים מניפולציה, אז חשוב לדבר גם על עניין של חסמי הכניסה, ה-barrier of entry. רגע להקים בנק זה חסם כניסה מאוד גדול, כי בנק הוא גוף גדול, ביורוקרטיה נמצאת במערכת מיושנת, בנק צריך שיקנו במימון שיקנו בכסף, לא כל אחד יכול לבוא להקים בנק, לכן מי שיש לו הון, אז הוא מקים בנק, ואז הוא נהנה ביתרון לכם שאין להם בנק. שזה משהו שמאוד מאפשר את כל המניפולציות, את כל ה-rich-rich וכו'. עכשיו בביטקוין, ברוב המוחות שקיימות בחסמי כניסה הרבה יותר קטנים, כלומר כל אחד יכול להפעיל מיינר בבית שלו, כל אחד יכול להפעיל צומת וכו', כל אחד יכול לשלוח כסף שלו בעצמו, אז עצם זה שחסמי הכניסה הרבה יותר נמוכים, זה מקל קצת על כל המניפולציות שדיברת, כן? אני לא יכול להגיד שלא יהיה בכלל, כן? היה נורא בעולם, כן, עם כל מיני דברים, אבל כל הדברים האלה שזה גם הילד חסמי כניסה, גם מה שהיה לציין וכולי, זה יכול מאוד להקטין את ההשפעה. ואני רוצה להתייחס גם למה ששאלו פה קודם, לגבי השוואה בין הביטקוין לחברות הבנקאיות המסורתיות. אז אחד ההבדלים החשובים, אני חושב, זה השליטה להדפיס את הכסף, כן? כי למעשה, איך זה הבנקאית הנוכחית, אז כשאנחנו מדברים שקלים, אנחנו מדברים בדרך כלל על M1, M2, דברים כאלה, שזה דברים שהבנק יכול ליצור. וברגע שהבנק יוצר את הכסף, אז כמו שגידמר, יש לו הרבה כוח לשלוט לאן הכסף הזה הולך, וכמובן שהוא בעצמו נהנה מהעמלות והריביות שלוקח על הכסף הזה, אז במערכת המסורתית יש לך כסף דיגיטלי שהבנקים יוצרים כבר שם, ובביטקוין יש לך גם כסף שהוא דיגיטלי, אבל שהוא הצורה של המוגבל, שההנפקה שלו מתבצעת בתהליך הרבה יותר שוויוני, אז זה עוזר לשמור על זה שיהיה לו ערך, ושוב מונע את ההסתה של הכוח לכל מיני. אפשר שאלה, לא? לא, אני לא עושה פה. אז רציתי שתתייחסו למצב, נגיד את דירת הפייסבוק, עכשיו מפתחת איזה בטר קוין, מתחשבת בכל הפאקים באלגוריתם של הביטקוין, ופתאום מפעילה את ביטקוין עוד כמה שנים, עוד שנה, לצאת לשוק. זה סנריו הכי מתבקש. שווי. אבל אני מדברת על השווי. פייסבוק הם שולטים בקהילה העולמית, הם אלה שיש להם את הקהילה. ברגע שהם מוציאים מטבע חדש ומחלקים קצת בפייסבוק, זהו, הלך הביטקוין. זה ריכוזים? כן, אז יש לו שתי אפשרויות, או שהוא ריכוזי ואז זה לא באמת מעניינו של מה שקיים היום. לא, הוא ריכוזי, אמת. בסדר, אוקיי, מטבע דיגיטלי, מבוזר, יותר טוב מביטקוין, מבניס את ביטקוין, מצוין, קיבלנו מטבע חדש יותר טוב מביטקוין. כל ההשקעות זהו, זה פשוט... בסדר, ההשקעות זה נחמד, אבל המטבע האמיתית זה שיהיה בעיית לאנושות מטבע דיגיטלי מבוזר. אבל למה זה השווי הביטקוין שעלול לרדת? וזה הם כל הזמן אומרים, יש לך פה, אנחנו לא רוצים לניירות ערך ושזה ירד, זה לא טכנולוגיה. אני רוצה להגיד לך איך תעשי כסף עכשיו עם ביטקוין, הוא בא על זה בשביל עיקרון. פילוסופיה, אידיאולוגיה. השאלה היא אחרת, אתם רואים מצב שיהיו חמישה מטבעות דיגיטליים, בדיוק כמו שהיום יש דולר, שקל וסטרלינג, יהיו חמישה דיגיטליים. חמישה, ואז באמת, אני מאבדת את זה, כי אם אני ארצה מביטקוין לקנות במדינה שהמטבע החזק בה יהיה לייטקוין,
אני אהיה בתוך אותו exchange rate, אני אהיה בדיוק בתוך אותם עמלות המרה. למרות שאני אשחק ביזורית ודיגיטלית. זו שאלה מוכרת, מאוד מעניינת. קודם כל, חייב להבין דבר מעניין אחד לגבי מטבעות דיגיטליים, המעבר בין המטבעות האלו לא דורש אמון, לא דורש אינפרסטרקצ'ר כמו בנקים או דברים כאלו. השאלה אם ירצה לשבת מישהו על העמלות שלהם או לא, וזה כבר שאלה. כאשר המעבר בין המטבעות האלו הוא חלק ולא אין עליו עמלות, המערכת תתקן את עצמה בצורה שעוד פעם אין מוקדים שליטה, ואם אנשים ירצו להשתמש במטבע מסוים, זה אגב הרעיון של מטבע טטיאנו או מטבע מיס ביטקוין. קוקה קולה יכולה להנפיק מטבע ולהגיד, אני מוכרת במטבע אחד פחית אחת. ומאותו יום מטבע קוקה קולה יש שווה פחית, אבל הערך שלו ישתנה כלפי המטבעות האחרים, כי אם המחיר של קולה יעלה, אנשים ירצו יותר קולה, וההיצע ירד, המטבע הזה יהיה שווה יותר. ונכון שיכולים להיות עוד מטבעות. ברגע שהמטבעות האלה יכולים אבל להחליף אחד את השני בלי עלות, אין באמת בעיה מהותית בתוך המערכת. בגלל שמייתרים צדדים שלישיים, כל המערכת, זה מה שיודעת ליצור אמון בין שני גופים, אז אחר כך להיות מסכים. אני מדבר על המרות צופות. וזה המרות ששמחה, יש לי שכון שקוף. אני אפגוש אתכם את שלכם. שאלף, יש כאן קצת מטבעות מסדיקרים, ואם אתם רוצים, אתם יודעים כל את מוזמנים להגיד פה, הנה. אתם מוזמנים לגשת, גם יש את השגרירות, יש את האתר, אתם יכולים למצוא, סתם אם בא לכם לחוץ להגיד שלום, אני עובדת, יש מיטאפים, וזהו, נכון? חיפשתי משהו? תודה. תודה רבה.